לא, אני לא, אני לא, אני לא שם את הדגש על היודע, אני שם את הדגש על יכול להראות לך דרך לבדוק. אני לא יודע כלום, מבחינתי, אני לא יודע שום דבר. אני שם את הדגש על זה שיש מישהו שיכול לתת לך דרך לבדוק. אין שום משמעות לי אם אני יודע או לא יודע. בסוף התהליך, מה שחשבת שזה יודע, בכלל תגלי שזה לא יודע. אז לכן בואי לא נאמר על זה שאני יודע, כי אם בסוף תגלי שאני יודע את מה שחשבת שאני יודע, תראי שאני לא טועה. מה זה יודע? מי יודע? מה יודע? לא יודע. אני אומר לך בעיקרון. אני נותן לך דרך להתבונן. לא יודע כלום. יכול להיות שבסוף תראי שדים. אין לי מושג. במקרה אני מספר לך סיפור, אבל זה כבר סיפור. אבל אני, כל מה שאני אומר, מעניין אותך לברר את המציאות, מעניין אותך להבין, אני נותן לך דרך. זה מה שאמרתי, לא מעבר לכך, לא, אני לא יודע שום דבר. ואף על פי כן. ואת בודקת, מה את רואה? הנה בדקתי. את אומר לי, אל תתאמצי, יש דרך יותר קלה, כמו שאת לא תתאמצי. אמרתי לך, לא חייב להתאמץ. לא חייב להתאמץ. נכון. ואף על פי כן, אם אני לא מתאמצת, תקשיבי, תקשיבי, בן אדם נמצא בחדר, הוא מחפש שק, הוא מחפש גרגיר חול בחדר, בסדר? הוא מחפש, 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 מחפש. אני בא ואומר, אתה יודע, משושו, תקשיב, אם תחפש שם קודם, אם תחפש שם, תמצא. זה הכל מה שאמרתי. עכשיו אתה יכול להגיד, עזוב, מה זה מעניין? בסדר, זכותך. לא, אני לא אומרת מה זה מעניין. אני רק אמרתי לך איפה לחפש. לא מעבר לך. בסדר, אני שואלת אותך, והאם זה קשור להפסיק לבדוק אם מה שאתה אומר לי נכון או לא נכון? את לא יכולה להפסיק לבדוק. כל המהות של מה שאני אומר זה שתבדקי. כל מה שאני מנסה להסביר לך, שאת קראת ובצדק זה, אל תאמין למורה הרוחני שלך. עכשיו יש לי שאלה. למה ולמה ולמה? אם היית מצליחה, קודם כל, אם היית מצליחה ב-100% להבין אותי, לא היית צריכה להאמין לי, היית מבינה אותי. ובמקרה גם היית רואה, לא. ובמקרה גם היית רואה שזה אמת, לא אמונה. אבל שנייה, את לא יכולה להאמין לי. למה אסור שתאמין לי? כי את אף פעם לא יודעת למה באמת התכוונתי. אם את מאמינה לי, את בעצם מאמינה למה שחשבת שאמרתי. אם היית בטוחה שזה מה שהתכוונתי, סבבה, אני אתן לכם דוגמה. נגיד, אני הלכתי אחרי רבי נחמן. עכשיו, אני מבחינתי, מה זה אומר הלכתי אחרי רבי נחמן? בהתחלה זה היה אומר שאם יש לי ספק, אני קודם כל בודק את האופציה שלו, כי סטטיסטית האופציה שלו הייתה יותר, תמיד תפסה. אבל בסוף, עכשיו, רבי נחמן אמר לחסידים שלו, אתם חושבים שאתם חסידים שלי, שאתם מאנשיי. אבל אתם לא מאנשיי. הוא אמר, יבוא יום שכל העולם כולו יהיה בצד אחד, ואני בצד שני. מי שישאר איתי, אז הוא מאנשיי. מה הכוונה? יבוא יום שבו את תראי את השכל של העולם ואת השכל שלי כשתי קונטרסטים. או זה או זה. אי אפשר, את חייבת לבחור. לא יכולה טוב, כי עכשיו את כזה משלבת. אבל זה לא או-או. בסוף את תגיעי לאו זה או זה. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני מבחינתי האמנתי לרבי נחמן בעיניים עצומות. מה זאת אומרת בעיניים עצומות? זאת אומרת, אם היה אש מולי, הוא אומר לי, תיכנס לאש, הייתי נכנס. אלא מה? 100%. אני סומך, כי רבי נחמן אמר, למה משוגע הוא משוגע? כי הוא לא מקשיב לחכם. אם הוא משוגע, היה מקשיב לבן אדם החכם. הוא לא היה עוד להקשיב לו. תקשיב עד הסוף. משוגע בבית משוגעים, אם הוא היה פעם אחת מקשיב לשבוע לנורמלי, שאומר לו, תעשה ככה, תעשה ככה, תחשוב כך, הוא היה יוצא מהשיגון. למה הוא נשאר משוגע? כי הוא לא מקשיב למי שחכם. זאת אומרת, שאם היית מקשיב למי שחכם ממך, היית הופך להיות חכם. עכשיו, אז מבחינתי, אם רבי נחמן היה אומר לי, מה שהוא אמר זה מקובל, מה אמר? אמר לפני הבריאה, מה שאתה רוצה, מה שהוא אומר מקובל, אבל מה הבעיה שהייתה? הבעיה שהייתה שלא בטוח שהבנתי אותו נכון. אני מוכן, מה שהוא אומר מקובל עליי, אבל מי אמר שהבנתי אותו נכון? הרי אני משוגע מנסה להבין מה החכם אמר. זה מה שאמרתי לו קודם, זה בשכל הפגום אתה מנסה להבין את אלוהים. זה, אבל מי אמר לך שהשכל שלך צודק? אלוהים קדוש, מה שאתה רוצה, אבל מי אמר שהשכל שלך צודק? עכשיו, מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. לכן את לא יכולה להאמין לי, לכן את גם אף פעם לא מאמינה לי, לכן את גם אף פעם לא לומדת אצלי במרכאות. את לומדת במה שאת חושבת שאני אומר. זה כל העניין. ולכן אני אומר לך, אל תאמיני לי, לא בגלל שמה שאני אומר לא נכון, אלא בגלל שאני יודע שאת מבינה אותי לא נכון. הבנת? מה שאני אומר זה נכון, אם תצליח להאמין לי, הכל יסתדר לך. אם היית מצליח לזרוק את השכל, להחליף את הדיס, הסתדרת. אבל אני... איך עושים? אפשר לשאול איזה שם עושים. מה? שנייה.
אם בן אדם יצליח להאמין לי ב-100%, זה החליף את השכל, להסתדר. אתה צריך לא להאמין, להבין. אבל מה הצרה הצרורה? הצרה הצרורה היא שנדמה לך שאמרתי ככה, ועכשיו תאמין לי, אז אתה מאמין לעצמך, אתה לא מאמין לי. הקטע הוא שאתה לא, נגיד, אני לדוגמה, לפי הטיעון שלי, אתה לא יכול להאמין לי. למה אתה לא יכול להאמין לי? כי אתה לא מאמין לי, לא! כי אתה לא מאמין לי, אתה מאמין למה שאתה חושב שאמרתי. למה שהבנתי, ולכן אתה חייב להבין, כי רק ההבנה תגרום לך. זה עכשיו, ולכן, הספר כולו, מתחיל לתוך עד סופו, מסביר לך, אל תאחז במה שאני אומר, כל דבר ההפך שלו נכון. אתה יכול לקרוא את הספר, אגב, וגם אולי אתה תבין לא נכון. מה זה אולי? יש, ברור, אתה בטוח. בטוח, אתה בהתחלה לא מבין לא נכון, הוא מתכוון למה שאתה לא מבין, אז מה עושים? אין את הסוף כזה, רק אם אין את הסוף הזה. אתה תבין איך תדע. אז הנה, תראה שאתה נהיית חכם. למה נהיית חכם? כי מה אמרת? אמרת, זה נראה כאילו אין לזה סוף. אתה לא אמרת אין לזה סוף, כבר למדת את הלקח. אין לי מה לעלות של זה. אני לא יודע, אולי אני יכול ללומד. יפה, זה התקדמות. מה, חשבתי שאני לא אנשק בחורה שהייתי קטן לי? בסוף התנשק. בסדר, בסדר. אז הנה, למדת את הלקח, שמה שלא בטוח, לא בטוח. רגע, שנייה, רגע. ולכן, העניין הזה עניין של התבוננות. תתקרב יותר, שם חיים, שם המוות, תחלה התמורות, וכו' וכו' וכו'. אתה אלוהים? כמור, לא יותר ממך. תשובה, לא יותר ממך. ואם אתה רוצה תשובה אחרת, אין דבר כזה אלוהים, אם אתה רוצה תשובה אחרת, כל אלוהים, מה שאתה רוצה, תכניס, נכנס. סליחה, אני קצת לא, מה אמרת בסופו של דבר? תראה, מי שאני באמת, תראה, מי שאני באמת, תקשיב, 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 מי שאני באמת זה אלוהים. אבל מי שאתה חושב שאני זה לא אלוהים. כי כשאתה, למה מי שאתה חושב שאני זה לא יכול להיות אלוהים? כי כשאתה אומר, אתה אלוהים, מה בעצם זה אתה? אתה פירושו נפרד, אז אם הוא נפרד, איך יהיה אלוהים? אתה כל יכול? עוד פעם, מי שאתה חושב שאני לא יכול לעשות כלום. נכה 100% נכות, ב-100% נושא. אני מתכוון שאני, שאתה מדבר עליו, זה לא אני שמדבר עליו. כשאני אומר אני, אני מתכוון לאלוהים. כשאני אומר אני מתכוון לאלוהים, אבל כשאתה שומע אותי אומר את זה, אתה חושב שאני מדבר על מישהו אחר. לכן כל מי שלא מסכים איתי, גם אני מסכים איתו, גם אני לא מסכים אם שאתה חושב שאני. רגע, תעצור, שנייה, רגע, חכו, רגע. רגע, שנייה, רגע, ואם נמשיך את סיפור, משה רבנו בסיפור, גם אם הוא היה רואה את אלוהים, זה לא יכול להיות אלוהים. למה? כי הוא נפרד ממך. אז אלוהים זה לא יכול להיות, גם אם צובב את הגלגל, גם אם תגיד, אני ראיתי אותו שלשום. כל עם ישראל ראה אותו בפניו, דיבר איתם. הוא היה נפרד מהם, אז הוא לא אלוהים. אין פטנט. ובכלל לא ככה, זה לא, זה אצלנו. זה לא שייך למשה. סתם, אני אומר על העיקרון, לכן אף אחד לא יכול לדבר באופן. אלוהים שאין משה שראה אלוהים, לא רק אלוהים. בבחינות בן, למה? יש כאלה שרואים? איך אלוהים יכול לדבר בגלל זה? סיפור התנכי, נו, בסדר, הלכו במדבר 40 שנה, זה לא קשור. יכול להיות גם ברמה המציאות. אם אתה אומר שאלוהים, אלוהים יכול לעשות מה שהוא רוצה. לא מעניין אותך רמה. תקשיב. זה מעניין אותי שמשה רבנו... רגע, שנייה. תכף נדבר על הנושא הזה, שנייה לגבי. שזה גם בעצמו אלוהים. משה... נכון, אבל זה משהו שמחוץ. אבל זה משהו שהוא מחוץ למערכת. לא מחוץ, זה הפך, דווקא. בתוך המערכת, מה שאתה רוצה. זה הוא, זה לא, אין מחוץ. אין מחוץ ואין בפנים. תסתכלי, תסתכלי. את אומרת... כשאדם משה ראה אלוהים, הוא לא יודע מה, זה לא מערכת כזאת שבא מישהו וראה מישהו. זה לא עובד ככה. מה? זה מבחינה שאין חוץ לפנים. אז איך זה עובד? זה מציאות. אז מה זה עובד? אני אגדיר אותה כמציאות של כוחו. תסביר לי, אני רוצה להבין. אני לא יודע להסביר את זה. אז שתדע, רגע, אתה לא יודע להסביר. שתדע להסביר, תחזור אליי. יש דברים שאי אפשר להסביר. אז אין לך מילים, אז שיהיה לך מילים, תחזור אליי. אני לא מדבר עם מי שאין לו מילים. מה שלא נשיג, מה שלא נשיג, לא נקרא לו בשם, יפה. אם היית משיג, היית יכול לקרוא לו בשם. אתה יודע למה אתה לא יכול לקרוא לו בשם? כי לא הסגת אותו. שתדע בדיוק מה קרה שם, תספר לי. ואם אתה לא יכול לספר לי, סימן שלא, אתה לא יודע בדיוק מה קרה שם. סבבה. סבבה, בסדר, ברשימות, אבל זה לא בעצם. ברמת הרשימות, אני יודע. אבל ברשימות אתה יודע, אבל אתה לא... החוכמה שהיא הופכת לבינה, זה לוקח, ההתפשטות של החוכמה הזאת. זה הכל בהנחה שזה נכון, אבל יכול להיות שזה רשימות של משהו לא נכון, הכל יכול להיות כאופציה. עכשיו תקשיבי, את אמרת, זכר אלוהים מתגלה אלינו. את אמרת, זכר אלוהים מתגלה אלינו. תשובה, הוא לא יכול להתגלות אלינו. לא ירני אדם וחי. אתה לא יכול גם להיות קיים בתודעה, לא חי מה שהם חושבים חי מת. אתה לא יכול גם להיות קיים בתודעה וגם שיתגלה, נכון? אבל אף על פי כן, יש ספר שמסביר לך איך אפשר. הבנת? היא יכולה להיות עדה שלמדנו שלא ירני אדם וחי, איך כן אפשר. עכשיו אנחנו עושים הפסקה ונמשיך.